בוקר טוב לכולם, פרשת ויקהל. אמן. שבת מוציאים שני ספרים, פרשת ויקהל ושקלים. שבראש חודש אדר מכריזים על השקלים, זכר למחצית השקל. כל מי שרוצה לזכות במצווה החשובה הזאת, יש לכם פה קישור. זכר למחצית השקל לבית מדרשו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה. יש פה קישור לאתר, כל מי שרוצה לעשות, לקיים את המצווה החשובה הזאת, זכר למחצית השקל, יכולים להיכנס לפה, לקישור, וכך תוכלו לקיים את המצווה. שיהיה ברכה והצלחה לכל עם ישראל, ובצד השם נזכה לעשות זכר למחצית השקל בבית המקדש השלישי במהרה בימינו. אמן. סכום זכר למחצית השקל, כפי שפרסמו מהרבנות הראשית, מהעטרת ראשנו מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף שליטה, 29 שקלים סכום מחצית השקל, זכר למחצית השקל. כל מי שמצטרף, תשתפו חברים. נותן לכם גם תזכורת, היום בערב שיעורו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה. משה לפני בני ישראל, על פי אדוני ביד משה, על פי אדוני ביד משה, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר בנו. אבי הסנדקות בכבוד אל אליהו, אל אליהו, בזכות אליהו, אחתי יעקב, הנביא אבדך, אל אליהו, אל אליהו, בזכות אליהו, הנביא אבדך. קבלו את רבי מימון היקר, רבי מימון היקר, שעכשיו עולה לתורה. אמן. ויקהל משה את כל הדעת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים. תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת, שבתון לאדוני. כל העושה בו מלאכה יומת לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן תורת אמת בחיי העולם. ברוך אתה אדוני, ברוך הוא ברוך שמו, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם גומר לחרים טובו שבנענו כל טוב, אמן. השם ברוך הוא ומחל טוב סלע בית יאו בן סבילה, את אישה, את הילדים, נכדים, וכל המשפחה, כל התינוקות של הרקע סנדק שלך. אמרו שאבא כבר רבות תורה, זכר זה אם אני כל משאלות, בוא לטובה. אמן. בואו נהיה שנים טובות. אמן. בריאות נתנה. אמן. הילדים הנכדים הנכדים. אמן. אני רוצה לקרוא לקדוש הזה, ונאמר,
שמשמריכם, רבי מיימון, נשמור אותך, רבי מיימון. La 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 השם עמכם. השם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור קחו מאיתכם תרומה לאדוני כה נדיב ליבו הביאה את תרומת אדוני זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ואורות אלים מאודמים ואורות תחשים ועצי שיטים ושמן למאור ובשמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים ואבני שועם ואבני מילואים לאפוד ולחושן וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו אשר נתן לנו אותו תורתו, תורת אמת, וכן עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני אלוהינו אשר נתן לנו תורה. אמן. תשבח אבותינו, אמרנו שלום בן רחל, את אישה, אדם, אדם, עוד לא, בעזרת השם. את קומית בדרך, אחיותיו. כל אשר לא ברוך שאמרנו ברוך התורה, ישראל זה מקום משאלות, יבם לתוך מיוחדים, נחדים ונחדות. אמן. רצון, ונאמר אמן. אמן, חזק וברוך. לא, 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 לא. חזק וברוך. לא, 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 לא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני ברוך שמו אמן את המשכן את העולו ואת מכסהו את קרסיו ואת קרשיו את בריחיו את עמודיו ואת אדניו את הארון ואת בדיו את הכפורת ואת ברוך את המסך, את השולחן, ואת בדיו, ואת כל כליו, ואת לחם הפנים, ואת מנורת המאור, ואת כליה, ואת נרותיה, ואת שמן המאור, ואת נסבח הקטורת, ואת בדיו, ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים, ואת מסך הפתח, לפתח המשכן, את מזבח העולה ואת מכבר הנחושת אשר לו את בדיו ואת כל כליו ואת הכיור ואת קנו את כלי חצר את עמודיו ואת אדניה ואת מסך שערי חצר את עתדות המשכן ואת עתדות החצר ואת מטריהם את בגדי עשרה לשרת בקודש, את בגדי הקודש לארון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו. נתן לנו תורתו.
תורת אמת וחיי עולם, אתה ותורתנו, ברוך אתה ה' ברוך שמו. אמן. קדל וקדש מרבה. אמן. ועל מה דבריך הותה והמליך מלכותה, ויצמח פורחנה ויחרב משיחי. אמן. וחי יחון וביום יחון וחדר כל בית ישראל, בעגלה וזנקרי, ומו אמן. אמן. יש מרבה. יש מרבה וברך לעולם, אמן. מיה יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמת וקודשה ויחו. אמן. אלא מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה. אילו נשמה לאיש. שמואל בן אסתר. אמנון סן בן שרה. גבר. עזרא בן אליזה, את ציון קומן ויקטוריה, פסח בן ציליה. רוח השם בניכם, רגע נדן, אמן. עזר השוכבים, אביכל חזור חני רצון, אמן. זיווג גום ללירון, בת אורלי. כמו לרחב הנפש של אישה מרד, רוביה בת נדרה, אמיליה בת פרנד, מחנה לבת העמדיה. עשר בת אליזה. עשר בת אליזה. אוריה בת אליזה. מינה בת פרומה. איתה בת שושנה. רוח השם תניחן וגן עדן הן וכל בנות ישראל השוכבות עימן בכלל אך וזה אורך עניין הצון ואין אומר אמי ושבח אבותינו בצורה יחד שם הטוב. אמי. רון מאיר בן לידיה. ואת האמא היקרה לידיה. בת אדיה. בת אדיה. ואת אשתו ואת ילדיו. כל משפחות המכון, אל שלום אמרו של הכל, כל הגבוהות נורא. את הרב, את הבן של הרב. את החייל, החיים. יצליח, כל מה זה לא רחב. אמן. את הבת, יעל, עדיה בת עדיה, נפה בריאות איתנה. אמן. ואת שלמה. אמן. זו לאיתנה הראשון, ללא שום שאריות. אמן. שיהיה ברכה ופרנסה לכל הלקוחות שלו, בעזרת השם. לכל עם ישראל. אמן. השם ישמור אותך, רוני. השם ישמריך. צריך לזכות הרבים. אמן. אמן, שנזכה. אמן, בעזרת השם. אמן, תודה רבה. אמן, בעזרת השם. אמן. עסק וברוך. העם יצא למקום וברך, נשמו וימצאו וירפא את הילד דניאל בן רותם. רפואה שלמה מי שצריך. רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ובכללם להרצל בן לואיז. רפואה שלמה. גם לגל חיים בן פנינה. אמן. חנה בת אסתר, רפואה שלמה. בת שבא ביתן, ברכים הברכה וההצלחה. רפואה שלמה ליגאל בן רבקה. גילה אלימה, ברכה וההצלחה. דוד פינזי, ברכה וההצלחה. כרמל הרייך. גרונית לכל חיילי צה"ל, מדינה בן אלי. בלנית כהן, ברכה והצלחה. רפואה שלמה ליצחק בן מזל, תפחה. רב שלום ארוש בן ים, רפואה שלמה לרב דוב קוק בן שושנה. כל הקהל הקדוש, כל המשתתפים בשידור והמשתפים, הם. ברכה לכל המשתפים, וגם למי שמשתתפים, כל עם ישראל. תפילתם את משה חיים, היקם מזכי הרבים. אמן. שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוחות ותעצומות. אמן. להעיר את כל תל אביב, וזאת השם. אמן, בעזרת השם. ומנה לכל העולם. אמן. ובעיקר מעיריית תל אביב, שם רחוב בבית גבירול, שם בניין צריך... בחרו, למה לא? בטח שבחרו, יש רוטציה, ברוך השם. הרבה אורות להכניס בבניין הזה. יש רוטציה, מה אתה רוצה? כולם שם יקבלו עליהם תורה ומצוות. ומשם זה ישפיע על כל העיר תל אביב בעזרת השם. אמן. בבחירות הבאות עוד 5 שנים, כל המנדטים יהיו רק שם. ובכללם תשובה שלמה לרון חולדאי בעזרת השם, שיזכה לעשות תשובה שלמה בעזרת השם. רון חולדאי, איך השם של רון בן? בן שרה. כולנו בנות בני חווה. רון בן חווה. וגם לאסף זמיר. תנו בעזרת השם הצלחה לתפקיד. הוא ואסף זמיר גם, בעזרת השם. שיכניסו בתל אביב הרבה תורה ומצוות ומעשים טובים. אמן. שטויות של העולם הזה, שיהיה אותו דבר, שיהיה איזון. אין הכפר. אותו תקציב לשטויות, שיהיה תקציב לדעת. לא יותר מזה, לא מקשיב. בעזרת השם. בעזרת השם. בעזרת השם אנחנו נעשה עם זה הרבה דברים טובים. אנטישמיות יש בחול, פה בארץ צריך קדושה. נכון.
בעזרת השם, ייתן להם מפה מהספר תורה, יהיה להם הרבה כוחות. שלטים של אהבת חינם. שלטים של אהבת התורה והמצוות. כן, שיהיה קונטרה. קצת תשתויות וקצת... עזרת השם. איזון, איזון. איזון. צריך איזון בין הרשויות. עזרת השם. וכמובן, הצלחה בהכנות לפורים, לכל עם ישראל. אנחנו מתקרבים לחג הגדול, היום שבנהפוך הוא, שנשלטו היהודים המה בשונאיהם, שבעזרת השם, עוד לפני הפורים, אנחנו כבר נזכה לראות ישועת השם גם בצפון, גם בדרום. אמן. וישלטו היהודים המה בשונאיהם, שליטה מוחלטת בעזרת השם. אמן ואמן. אמן. אז כמו שקראנו... שני הלכות מפי הרב יהודה שלג שליטה. כמו שקראנו בתורה עכשיו, וגם ביום שני דיברנו לגבי הלכות שבת, אז נגיד היום עוד הלכה, כיוון שגם היום קראנו לא תעשה מלאכה בשבת, ואחרי זה כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אמרנו שזה לא רק לא לבער אש, לא לבער אש זה רק דוגמה מתוך הלמתת. אבל יש למתת מלאכות, דיברנו בשבוע שבת, ביום שני דיברנו נקודה מלאכות בורר, היום נדבר על מלאכה אחרת שגם היא הרבה אנשים נכשלים בה בטעות מחוסר ידיעה. המלאכה הזאת קוראים מלאכת מלבן. מה היא מלבן? מלבן זה בעצם כביסה. אסור לעשות כביסה בשבת. אז כמובן שאדם ירא שמיים לא הולך ומדליק מכונת כביסה בשבת. יש פה גם כן חילול שבת של המכונה, של החשמלי, שזה הבערה. אבל אפילו בלי מכונה, תראו שאדם יכול לעבור על מלאכת מלבן בקלות. לצערנו הרבה אנשים עוברים בחוסר ידיעה על המלאכה הזאת, לכן היא מאוד חשובה, כמו שנתנו את הדוגמה ביום שני על הגרעינים של הלימון, שגם זה הרבה אנשים נכשלים בבורר. אז גם במלאכת מלבן, מלאכה שהרבה מאוד נופלים בה בטעות כמובן, אבל מאוד קל לטעות. החז"ל למדו שמלאכת מלבן זה לא רק שאתה לוקח בגד ושם על החומר כביסה ומשפשף אותו ומנקה, שזה ודאי מלבן. אלא כל בגד מלוכלך שאני שורה אותו במים, שריאתו זהו כיבוסו. זאת אומרת, כל מים ששמים על בגד, שהוא מלוכלך, יש מחלוקת אם גם בבגד נקי, אבל לא ניכנס לזה, בואו נדבר כרגע על בגד מלוכלך, זה עצמו ששרית אותו, התזת עליו מים, עשית פה מלאכת מלבן. אף על פי שעדיין הכתם לא ירד ולא התנקה לגמרי, זה ששרית אותו, הרטבת אותו במים, זה מלאכת מלבן. עכשיו, אדם בשבת, ברוך השם, מכבדים את השבת עם בגדים יפים ולבנים. ובלתי נמנע כמעט שאדם אוכל בסעודת שבת, בפרט עם הדגים, עם הרוטב, שהחולצה לא מתלכלכת, איך? הוא לא אכל כל היום, חיכה לסעודת שבת, הוא רעב, לא שם למה קורה עם החולצה, ומתלכלכת. אז קודם כל, כדאי מאוד ונכון שאדם יכין כמה חולצות לשבת. לא להכין חולצה אחת, או אישה, לא תכין רק בגד אחד, להכין כמה בגדים לשבת. למה? כי גם אי אפשר לבוא לשולחן שבת עם פיג'מה. לא ראוי להוריד את החולצה לבית כנסת, לפגוש את החברים, הוא בא לבוש יפה. לפגוש את המלאכים בשולחן שבת, הוא מוריד לובש להם פיג'מה. זה לא מתאים. אז צריך לשבת בסעודת שבת עם בגדי שבת. אבל מה לעשות שהבגד מתלכלך? אז מכינים קודם כל עוד בגדים. שיהיה תמיד עוד חולצה, או שתיים אפילו, כדי שאם יתלכלך, שיהיה לו להחליף. אבל באינסטינקט שאדם נשפך עליו איזה מטבוחה או רוטב של דג, מה הוא עושה? הוא מיד לוקח מים ובא לשפשף באינסטינקט שלא יהיה כתב. או מגבון. וזה מלאכת מלבן שהיא אסורה. אפילו אם הוא לא משפשף, הוא רק שופך מים. כדי שהכתב לא יספק בבגד, הלכלוך, זה אסור. או, שזה דבר עוד יותר מצוי, מגבונים. יש לו לידו מגבון, הוא לוקח מגבון ומיד בא לנקות עם המגבון את הבגד. אסור לנקות עם מגבון בגד בשבת. נותר לנגב מגבון גוף של תינוק שמלוכלך. אבל בגד אסור. נותר לנגב עם מגבון מפת ניילון פלסטיק. אין בעיה, כי הלכלוך הוא לא נספג. ובגד, כשהלכלוך נספג ואני לוקח מגבון, זה מלאכת מלבן, שזה אסור. אז הנה שתי דוגמאות שאדם בקלות יכול לעבור עליהם, אם הוא לא יודע את ההלכה, הוא יבוא להרטיב את ה... כתם, או לקחת מגבון ולנקות, וזה אסור בשבת. אז אם אדם אומר, אז מה אני עושה? קניתי חולצה חדשה, עלתה לי 400 שקל, אני יודע מה, 500 שקל, פה יש כאלה חולצות. דולצ'ה וגבנה. כן, פתאום יש לו עכשיו כתם של מטבוחה. מה, תלך לפח? אז יש פטנט,
פטנט שמותר לפי ההלכה. מלח. זה נקרא הערמה. מה זה הערמה? אני לא שופך על הבגד מים ממש, אני זורק את הבגד איכשהו לכיור. הכיור ריק, אין בו מים. אסור לקחת בגד לזרוק אותו לתוך גיגית עם מים, זה גם אסור. שריאת הבגד במים זה כיבוסו. אני שם אותו בכיור איפה שרוחצים ידיים. ואז כשאנשים נוטלים ידיים, המים נופלים על הבגד. זה נקרא ההרמה שמותרת. לשפוך על הבגד ממש מים, אסור לי. לשים אותו במקום שבהמשך יעבור לשם מים, זה מותר. אז זה, אם אדם יש לו חולצה שהוא לא רוצה שתלך לפח, הוא מפחד עליה, זה האופן היחיד שאפשרי. אבל לקחת את הבגד, לשטוף אותו או לשפוך עליו מים ישירות, מכוון, זה אסור. ברוך אדוני לעולם. חזק וברוך לרב יהודה שלג שליטה. כן, חברים, נותן לכם תזכור את הערב, שיעורו של מורנו הגאון, הרב זמיר כהן שליטה, פה ברמת אביב, ברחוב שרגא פרידמן 2. הערב בשעה 8:30, שידור חי, פה בדף הפייסבוק שלי. וכמובן, מזכיר לכם שוב, מצוות זכר למחצית השקל, כל הזריזים מקדימים. לפי מה שפרסמו מהרבנות הראשית, מפטרת ראשנו, מרן הרב הראשון לציון, הרב יצחק יוסף שליטה, מחיר, סכום, זכר מחצית השקל, 29 שקלים. יש לכם פה את הקישור להגיע ישירות לאתר, וכל מי שרוצה לקחת חלק במצווה החשובה הזאת, מוזמן להיכנס פה לקישור. ינעץ את ההודעה הזאת שוב פעם. אתם רואים את ההודעה, נעצתי אותה. כל מי שרוצה מוזמן להיכנס לאתר שלנו, אתר של נזר כהן, לדף הנחיתה, שם יש את כל הפרטים, ויכול לקחת חלק במצווה הזאת. כמובן שהכסף עובר לבית הכנסת. זכר למחצית השקל היה בתקופת בית המקדש, עם הכסף הזה השתמשו לבנות את כל הכלים שהיו במשכן. היה כסף שהולך לאדניות, אדניות שהיו מחזיקות העמודים במשכן שהיה במדבר, וכל אחד היה מביא מחצית השקל, העני לא ימעיט והעשיר לא ירבה, כולם היו מביאים את אותו סכום בשביל לקחת חלק בבניית המשכן. ובעזרת השם היום יש לנו את בתי הכנסת שהם נקראים מקדש מעט, ושם אנחנו תורמים את מחצית השקל בשביל לשמר את בתי הכנסת פה בארץ. ברוך השם שזה עוזר מאוד. אז כמובן שהכסף הזה הולך לבית מדרשו של מורנו הגאון, לבית הכנסת של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה בביתר עילית. וזריזים מקדימים, כל מי שזריז למצווה הזאת, אשריכם. 29 שקלים לכל נפש בבית, גם לילדים כדאי לתת, כמובן הגבר והאישה. בבקשה לברך, בואו נראה מה כתבו לי פה, בבקשה לברך, מה זה, נחפש את זה רגע. כל המייחלים לאדוני. יוני אגם, ברכה והצלחה, אמן. אמן. אמן, יש מרבה מבורך לעולם ועולמי עלמיה, ברך והשתבח ויפן קודשה וריחו, אמן. אמן. רבח והצלה, אמן. אמן. יהודית כהן, שיהיה לך ברכה והצלחה. בת שבע ביטן, פחים, ברכה והצלחה. חנה נינת, יעקב צרפתי, ברכה והצלחה. נווה רביבו, ברכה והצלחה. רפואה שלמה לאסתר בת מזל, רפואת העיניים. סימה בוטרשווילי, ברכה והצלחה. גטה מנגשה, ברכה והצלחה.
יעקב כהן, ברכה והצלחה. יוני אגם, השם ישמור אותך. שיהיה לכל עם ישראל ברכה והצלחה בעזרת השם, שנשמע רק בשורות טובות. ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. משה שלום, ברכה והצלחה. חדש ימינו כקדם, אמן. ברכה ליהודית כהן היקרה, ספיר כהן היקרה, חיין הנינת יעקב צרפתי, שנשמור אותך, כרמל הרייך. כל מי שצופה בנו עכשיו, ברכה והצלחה. לכל המשתפים, שיהיה לכם ברכה והצלחה, שאתם לוקחים חלק במצווה החשובה, זיכוי הרבים. אסתר מויאל, ברכה והצלחה. סימה בן שבת, כתוב סימב, אני לא יודע, יכול להיות שזה טעות, או סימה או סימב. אליהו אוסוריו, ברכה והצלחה. אין זמור, סימה בוטרשווילי, כל החברים והחברות, שיהיה לכולם בעזרת השם סוף שבוע שבת שלום, שתהיה שבת שלום בעזרת השם. תלכו לבית הכנסת, פרשת ויקהל, מוציאים ספר נוסף, פרשת שקלים, מכריזים על השקלים, ראש חודש אדר. שיהיה לכולם ברכה והצלחה, שנשמע רק בשורות טובות. אוהב אתכם, נתראה בערב, ביי.